כל השבוע אני מבשל בעבודה, אבל בסוף השבוע בא לי לאכול טוב בלי לעבוד. היום אני יוצא לבילוי האהוב עליי. פיקניק בטבע, ביער הכי ישראלי שיש. יער בן שמן. אז קדימה לדרך. אך אין על יער בן שמן, היער הכי גדול והכי ירוק במדינה. נמצא 20 דקות מהמרכז, במועצה האזורית חבל מודיעין. החבל נקרא על שם היישוב הקדום מודיעין מתקופת החשמונאים. החבל משתרע על פני שטח של 106,000 דונם במרכז הארץ, בין יהוד ופתח תקווה בצפון מערב, ועד לעיר מודיעין שבדרום מזרח. אז נכון, אפשר להגיע עם הצידנית והאוכל מהבית, אבל היום החלטתי להתפנק קצת. בחבל מודיעין יש המון מקומות שמייצרים אוכל ביתי, ואפשר לקנות מהם את כל המרכיבים לפיקניק משובח. וזה בדיוק מה שאני הולך לעשות היום. אומרים שהמומחית מספר 1 לפיקניקים ולסלי פיקניק זאת אפרת פרייר אייזן. אז דבר ראשון, טלפון למומחה. בוקר טוב, אפרת. כן, בוקר טוב. מה שלומך? מדבר שאול בן אדרת. שלום, שאול. אז אני הבנתי שאת מומחית מספר 1 לסלי פיקניק ולפיקניקים באזור, ואני מתכונן היום ליהנות כאן ביער בן שמן, ואני רוצה שתסבירי לי איפה לעשות את הפיקניק ואיזה סל פיקניק מפנק את יכולה לדאוג. אין כמו הצל ביער לברוח מהחום הכבד, ויער בן שמן הוא המקום המתאים לזה באמת. יכולה להמליץ על איזושהי מרפסת תצפית מקסימה מוצלת באזור בוסתני גמזו. אני חושבת שזה יהיה המקום המושלם לפיקניק שאתה רוצה לערוך. והבנתי שאת מכינה סלי פיקניק. כן. מה יש בסלי פיקניק? אוקיי, אז בסלים של פיקנוקים יש ארוחה חלבית, עשירה וקשרה, שתייה קרה ולקינוח כמה סוגים של עוגיות מפנקות. אני כבר מתרגש, אני לא צריך להכין כלום. נכון, פשוט לצאת, לפגוש אותי ביער וליהנות. אפרת, את מכירה מישהו באזור שמכין ממרחים וריבות ביתיות ככה טובות? בוודאי, תיסע למושב גמזו, שם תפגוש את שמוליק מתפנוקי מעדנים, הוא מכין דברים נהדרים. יופי, מצוין. אז קבענו, יש לנו סל של פיקניק קומפלט עם הכל, אחרי צהריים במרפסת ביער בן שמן. נהדר, אנחנו נתראה שם. שלום שמוליק. שלום שאול. מה שלומך? תודה טוב, ברוך השם. תשמע, הכל נראה נהדר כאן. יש כאן צנצנות עם כל מיני צבעים וכל מיני דברים. זה כמו שאישה הולכת לאיזה פרפומריה ורואה מלא איפורים וצבעים ומתלהבת. אני מתלהב מכל הדברים האלה. בוא תגרה אותי. בבקשה. אנחנו מייצרים מזה כמה שנים, רותי ואני, ממרחים שונים, בעיקר פיקנטים, הכל תוצרת האזור שלנו. בואו נתחיל עם לימונצ'לו. קדימה, הרעיון טוב. זה לימונים שגדלים אצלך בגינה? זה לימונים שגדלים אצלי בגינה, ואני עושה אותם בשיטה המסורתית. לימונים, אלכוהול וסוכר ועוד איזה תבלין מסוים. אל תגלה לי. לא נגלה לך, אבל אתה תרגיש בטעם. לחיים, לחיים. ברוך אתה אדוני, מוכלם שהכל נהיה בקרוב. אמן. יש את החלקלקות על הלשון. אני מרגיש שיש לי טעמים שאני לא מצליח לזהות אותם, וזה מגרה אותי. טוב. אולי בהזדמנות אני אגלה לך את הסוד מה עוד אני שם בפנים. מאותם לימונים שאני עושה את הלימונצ'לו, אני עושה גם את הממרח הזה. הממרח הזה הוא ממרח פיקנטי, אחד הפיקנטים ביותר שאני אוהב להכין. אני אישית מאוד מאוד אוהב אותו. יש כאלה שזה קצת חריף להם. נהדר. ממרח עגבניות מיובשות, כבושות, מיובשות וכבושות, שאנחנו נכין אותו אחר כך, אבל אני יכול לתת לך כבר עכשיו לטעום ממנו. למה אתה סוגר את הצנצנת? בבקשה. יפה. אתה יכול לגמור את זה מצדי. עוד יחשבו שאתה קמצן. חס וחלילה. כל דבר שאני מכניס לפה מתפוצץ מטעמים. מאיפה הרעיונות? איך כל זה התחיל? תראה, אני כבר בתור ילד בן 8-10, אני חושב, עמדתי ליד אבא שלי בהרצליה. היה לנו עץ רימונים ועוד כמה עצי פירות, והוא כל שנה בעונת הפירות היה עושה לי קרים. ואני אהבתי את זה, וזה נשאר נטוע בי. עיינתי במתכונים, קראתי, ועשיתי ניסויים.
טוב. זה נהדר. עד שלאחרונה, בשנתיים האחרונות, הקמנו את העסק הזה, והעסק נקרא תפנוקי מעדנים. מאיפה הגיע השם המגרה והמקסים הזה? השם לקוח ממזמור לשבת. השיר נקרא "מה ידידות מנוחתך". הוא די מפורסם ודי ידוע, יש עליו כמה וכמה מנגינות. המפורסמת שבהן זו מנגינה שנראית ככה, הולכת ככה. התענג בתענוגים, ברבורים ושלהבי דגים, ותפנוקי מעדנים, לילה, בכל 3 פעמים. בכל 3 פעמים, זה הכוונה 3 סעודות שבת. שמוליק, אכן תפנוקי מעדנים. אבל הטעם של העגבניות מיובשות, אני חייב ללמוד. תגלה לי את הסוד. אלה העגבניות המקוריות לאחר הייבוש. אז זה עגבניות מזן תמר? עגבניות מזן תמר, שיש לנו תנור מיוחד, חותכים אותם באמצע, שמים עליהם קצת מלח ים, מלח גס, לילה שלם ב-70-80 מעלות. לאחר מכן כובשים אותו בשמן זית עם עשבי טיבול. יש פה עשב הלימון, עלי דפנה, הרבה שום, הל, כמון, רוזמרין מהגינה. יש לנו כאן את העגבניות. יש לנו כאן את תערובת האגוזים, שזה במקרה זה קשיו וצנובר. שמנו כאן את האגוזים, ראש שום, מקולף. השמן הוא שמן זית טוב. אנחנו נוסיף אותו בהדרגה לאט לקבלת מחית יפה וחלקה, ולאחר מכן נוסיף גם את העגבניות. הריח עולה, ריח מדהים. הופה. הממרח נראה מאוד מאוד סמיך, אז אני מוסיף לזה עוד קצת שמן. אוסיף, אל תתבייש, זה לא יקרה לזה שום דבר. זה לא דיאטטי כמובן, אבל זה טעים. כן, אבל אתה משתמש בכפית וזה מפוצץ לך טעמים, נכון. אתה יכול לבשל עם זה כל דבר. נכון. דגים, בשר, הלחם, מה שאתה רוצה. מעולה, לכל דבר. לא הוספתי טיפת מלח, כיוון שהמלח הוא מוסף בתחילת התהליך. צ'ילי מתוק. צ'ילי מתוק, וזה חומץ בלסמי. 2 כפיות של כמון. אותו דבר עם זרעי כוסברה. שורש ג'ינג'ר טחון, ממנו אני שם מעט יחסית. הל הוא תבלין חזק, אדיר בטעמו. צריך לדעת איך לעבוד איתו, אם שמים יותר מדי, אתה יכול להרוס את זה. פלפל שחור, אורגנו, טימין, שטה. היות ואני יודע, פחות או יותר מי קהל הצרכנים שלי, אני מכוון את החריפות לפי הצרכנים. אנחנו נפעיל את זה, ניתן לזה קצת לעבוד. רוצה לטעום. אני לא לוקח חתול בשק. נהדר. יש כאן עגבניות תמר מיובשות, שמן זית משובח. יש לך מלא אגוזים וצנוברים, מלא תבלינים, חגיגה שלמה. גם כן עושה ככה בדרך כלל. שמוליק, תודה רבה. אני אקח את הממרח עגבניות ועוד כמה מעדנים. אני אמשיך לאסוף דברים. אחרי צהריים, אתה ורותי מוזמנים למרפסת ביער בן שמן. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לך, ונתראה אחרי צהריים.